לחלונית אפירנס של אילוסטרטור יש כמה יישומים פרקטיים, אני רוצה להתרכז בשני מהם אז חלונית אפירנס וחלונית גרפיק סטייל שתיהן מאוד יעזור לנו בהדרכה הזאת אז תחילה בוא נתחיל מטקסטים, אני אקח את כלי הטקסט, נעשה פה קליק, נרשם שלום נגדיל קצת את הפונט ובוא נעשה לו משקל יחסית עבר עכשיו כל פעם שבא לכם להוסיף קו מתאר לטקסט בכל תוכנה זה קצת אחרת באילוסטרטור כמובן שאני יכול פשוט לגשת פה לקו מתאר ולבחור איזשהו צבע וזה מוסיף קו מתאר אבל כברירת מחדל ברגע שאני אתחיל להוסיף לקו מתאר הזה עובי הוא יתחיל להתרחב גם כלפי חוץ וגם כלפי פנים ואני לא יכול ממש לשנות את הכיוון שלו אם אני אנסה לשנות פה תראו שזה לא עושה כלום במקרה של טקסט חי כאשר הופכים את הטקסט לצורה אז לחצן ימני וקריאייט Outline, או Object ו-Expand אז האפשרויות האלה של מיקום הטקסט יכולות להיות רלוונטיות אז כרגע זה למרכז, זה פנימה וזה החוצה ועכשיו אפשר לראות שכל צורה בעצם הקו מתאר שלו יוצא החוצה אבל הפסדנו את האפשרות של לערוך את הטקסט אז זה לא בדיוק יעבוד אז אם אני רוצה קו מאוד מאוד עוות בסופו של דבר נגיע למצב ש... הטקסט חי אבל אנחנו לא רואים אותו אז אני רוצה להראות איך אפשר עם חנונית אפירנס לפתור את זה אז הטריק הכי טוב זה דבר כזה קודם כל לאפס את העיצוב של הפונטס שלא יהיה לו קו מתאר ולא יהיה לו מילואי דבר זה פשוט ימנע הרבה תקלות שיכולות לצוץ אם לא לעשות את הדבר הזה אז אני ממליץ עכשיו לגשת לחנונית אפירנס אתם תזרו שכתוב פה טייפ קרקטרס ויש פה אופסטי שזה מצבי מיזוג וכל הקשקושים האלה מה שאנחנו נעשה זה ניצור מילוי חדש וקו מתאר חדש אז לחיצה פה על הריבוע אוטומטית ייצור לכם פיל אחד עם איזשהו פיל פעיל, פעיל בואו נעשה נגיד כחול וסטרוק מעל והוא יהיה כרגע ריק עכשיו בואו נצניע רגע את התפריטים הקטנים פה בואו נעשה שהסטרוק לדוגמה יהיה שחור ואני אתחיל לעלות טוב עכשיו אתם יכולים לראות שבכנסת סטרוק הכפתורים האלה לא שהם לא אפשר ללחוץ עליהם בכלל לא זמינים אבל יש לזה הצדקה ממש טובה מה שאנחנו יכולים לעשות פה זה לערוך את הסטרוק בנפרד ולהחליט איפה המיקום שלו אז בואו נעשה אותו סופר רבה ועכשיו מה שאני אעשה פשוט לחץ פה מצד ימין של השם של המילה סטרוק ואני אגרור את זה למטה עד שיופיע פס כחול ומה שקרה זה שהסטרוק עכשיו כמו שכבה בפוטושופ נמצא פיזית מתחת למילוי ולא משנה כמה עבה הוא יהיה וכמה גדול הוא יהיה הוא אף פעם לא יעלה על הטקסט שלי והטקסט שלי עדיין חי אז אני יכול להמשיך לשנות אותו ולערוך את הפונט ולעשות כל הדברים האלה ולהישאר עם קו עובי יחיד חלונית גרפיק סטייל תאפשר לכם לשמור את זה עכשיו קחו בחשבון שבאילוסטרד דיזיין דברים שאתם יוצרים הם פר מסמך אז כרגע מה שאני אעשה אני רגע אסמן פה את כל הסטיילים ואני אזרוק אותם לפח עכשיו כשטקסט מסומם אני אצור פה סטייל חדש אז הנה יש לי פה גרפיק סטייל עכשיו למה זה טוב בוא נאפס רגע את הסביבת העבודה שלי אם אני אכתוב פה עכשיו איזשהו טקסט חדש ואני רוצה בדיוק את אותו עיצוב אני יכול פשוט לגשת לגרפיק סטייל לעשות קליק ואוטומטית זה קיבל את אפשרות נוספת שיכולים להתאפרנס זה להמשיך ליצור כמה וכמה חובעים של קווים שונים אז בוא ניקח את הטקסט פה החוצה נתקרב קצת אז בוא נעשה שהקו מתאר הזה יהיה לדוגמה בעובי של שתיים עכשיו נגיד אני רוצה להוסיף עוד קו מתאר שתי דרכים לעשות את זה או ללחוץ פה על כפתר פלוס שייצור סטרוק חדש או ללחוץ פה על הסטרוק שייצור סטרוק חדש בגדול זה אותו דבר עכשיו יש לי שניים בגלל שהם באותו עובי ובאותו צבע יכול להיות לא שום הבדל אבל בוא נעשה נגיד את הסטרוק שנ אני אעשה אותו לדוגמה בצבע לבן. זה יכול להיות שהוא ישתלט לגמרי, אז סטרוק לא השחור אנחנו לא רואים אותו כי נמצא מתחת. אם אני אתחיל להוסיף לשחור פה עובי, אז תראו שלטקסט שלקו... שלנו יש שני קווי מתאר שונים. אם נעשה נגיד עובי של 5 ועובי של 20, או נעשה נגיד 15, אז יש לנו דבר כזה, וזה טקסט חי, אני יכול להמשיך לשנות ולערוך אותו וזה יפה וכלומר לשמור בגרפיק סטאק. אז ככה אני יכול להמשיך להוסיף עוד ועוד קווי מתאר. אני <שיחה> חושב שאחד הדברים בעיקר השימושיים לדבר הזה זה ליצור כל מיני אפקטים של טקסטים נגיד טקסט זהב, טקסט כסף, דברים כאלה כל הדברים האלה יוצאים ממש טוב כאשר משחקים עם הגרדיאנט בואו ננעל אותו רגע פה למטה אז בואו נעשה שהמילוי והקווי מיתאר יהיו עם גרדיאנטים עכשיו אין לי פה גרדיאנטים מוכנים של כסף וזהב אפשר לזמן אותם, יכול להיות שהסוואס' יצטרכו אצל אייקון הספרייה למטה, ואז יש לכם פה גרדיאנטס ואז יש לכם מלא גרדיאנטים, א עכשיו אם אני רוצה את כולם, אני יכול פשוט לסמן את הראשון, להחזיק שיפט, לסמן את האחרון ולזרוק את כולם פה עכשיו יש לי את כולם בספרייה של הסוואצ'ס בוא נסמן את הטקסט, אז נגיד למילוי ניתן לו גרדיאנט כזה ונעשה לו זווית של 90 מעלות עכשיו אני אסמן את הקו מתאר וניתן לו גרדיאנט אחר נגיד את הכהה הזה, נעשות לו נגיד גם ב-90 מעלות נעשה לו קצת דקיק יותר, נגיד 2 והגרדיאנט החיצוני ביותר, בואו נעשה לו נגיד את הגרדיאנט הזה שהוא די מופרע נעשה את זה גם 90 מעלות ואולי נעשה את זה טיפה דקיק יותר עכשיו אם נשים לו רקע שחור מאחורה אז נוכל לראות את התוצאה אז יש לנו פה טקסט עם שני גרידיאנטים וזה כבר מתחיל לתת את האפקט המתכתי המגניב הזה וכמו כל דבר אפשר כל לשמור את זה כסטייל ולהמשיך ליישם את זה על כל טקסט אחר שכבר יצרתי ללא מאמץ אם בא לכם לשוטף את הסטייל הזה עם מסמך אחר, השיטה הכי פשוטה זה פשוט לעשות קופי, לגשת למסמך השני, לעשות פייסט, וזה אוטומטית יגיע אליכם פה לתוך ה-Graphic Styles, או פשוט תוכלו להמשיך ל מפה ולערוך את זה. פשוט לעשות קופי-פייסט, זה יהיה הכי קצר. בואו נעבור על כמה דברים נוספים. נעשה פה 1, 2, 3, ונעשה את הסטייל הראשון שלנו. עכשיו אני עדיין רוצה שני קווי מתאר שונים אז בואו נעשה נגיד 20 ועוד אחד נגיד לבן ואוי עבורי 10 רק את התחתון אני רוצה נגיד בצבע סגול אוקיי עכשיו כש, כאשר אחד מהפרמטרים האלה פילו או טרוק ומסומנים אפשר לזרוק אפקט ספציפית על אחד מהם אם אף אחד מהם לא מסומן רק הצורה מסומנת כל אפקט שאני אזרוק ישפיע על כל השכבה הזאת כל האלמנט הזה אז אני אגש פה ל-Effקטs, Stylized ואני אעשה drop shadow בואו נקטין אותו קצת נעשה נגיד 50% אחוז. אז תראו שהאפקט של drop shadow משפיע על כל השכבה אם אני אסמן לדוגמה את הסטרוק הלבן ואני אעשה עליו את אותו אפקט אפשר כבר ליישם אפקט שכבר עשיתם פעם שנייה בצורה מהירה פשוט לגשת לאפקט ולבחור את השורה העליונה אז אתם יכולים להסתכל, ונתרכז בזה שיש צל ספציפית לקו מיתר הלבן וגם לכל הצורה אם נסתיר רגע את האפקט של כל הצורה, אז תוכלו להיות שיש קו מתאר ויש לו צל. ואני אעשה אותו דקיק יותר, אולי אפילו זה יהיה עוד יותר ברור. אז אני יכול להמשיך לבנות כאילו סוג של דירוג כזה, שכל פעם לקו מתאר אחר יש הצללה וליצור מין מראה כזה מאוד מיוחד של עומק. אז בואו נשכפן נגיד לסגול, נעשה אותו עוד יותר רבה. ונעשה אותו נגיד ורד רד או משהו כזה. ולסגול עצמו אני אתן אפקט של drop shadow אז תחומות של הלבן יש צל, הסגול יש צל ואם אני רוצה של הוורוד יש צל אני יכול פשוט להדליק את האפקט האחרון חשוב לוודא שהשכרה מסומנת והנה זה אז זה יישום מדליק של מה אפשר לעשות עם אפירנס והטקסטים בואו נראה מה אפשר לעשות עם הצורות יש פה הכל. גם את זה זה מאוד נחמד. אז אנחנו נתחיל מעיגול פשוט. אז יש לו מילוי לבן וקו מיתר שחור. לא צריך למחוק אותם כי כנראה אפירנס תעבוד בצורה מאוד צפויה, יש לה רק סטרוק ופיל ואין פה בדיוק איפה לטעות. אז בואו נעשה דברים מעניינים. אז קודם כל אני יכול לעשות פה עיבוי בעובי של הקו מיתר, נשאיר אותו כרגע מעל הצורה. בואו נעשה את זה נגיד 20. בואו נשכפל אותו. ואת השכפול אני אעשה נגיד בעובי של 5. נעשה אותו צהוב כדי שנוכל לראות בברור. בואו ניגש לחנונית של ה-stroke ונפיל פה dashed line נעשה שזה יהיה מקווקו נעשה שכל קווקו יהיה נגיד באורך של 20 אולי אפילו, אפילו טיפה דקיק יותר אוקיי עכשיו אני רוצה שלכל קווקו יהיה גם כובע עגול בחנונית של ה-stroke עכשיו אפחור פה cap עם כובע עגול וכל אחד מהם מעוגל עכשיו עכשיו נגיד אני רוצה גם אפקט של זיגזג מבחוץ אבל אני רוצה שיהיה לו צבע שונה מהמילוי שיש פה בפנים אז הנה את קטע המגנט אני יכול לשכפל את השכבה של הפילד הנה היא פה בואו נעשה נגיד שהזיגזג בחוץ יהיה נגיד סוג של קטמטם כזה ואני יכול להרחיב את זה אז אני נגש ולכנות אפקט דיסטורט וטרנספורם נבחר פה פקודה שנקרא, סליחה, path ואז offset path עכשיו זה יהיה אפקט ברגע שאני יחרץ פה אז נתחיל להרחיב את הדבר הזה תחום רשימה שקורה, הפיל שלי בעצם מתרחב בואו נעשה הרחבה מספיק גדולה נגיד כמו 15 עשרים עכשיו אני נגש לאפקט דיסטורט ונעשה לזה נגיד זיגזג נעשה זיגזגים קצרים ונגיד הרבה כאלה נעשה אפילו smooth כדי שיהיה קצת יותר מורגל נייס nice. עכשיו בשוק ריר של הפיל יש פה שני אפקטים offset שמרחיב את זה זיגזג שעושה את הזיגזגים אני רוצה לשנות משהו פשוט ללחוץ על זה ויכול עכשיו לבצע את כל השינויים אוקיי okay, בוא נעשה את זה נצר דווקא בא לי עכשיו אם אני רוצה גם קו מתאר חיצוני מחוץ לשמש הצהובה הזאת זה די פשוט רק שנצטרך להוסיף לקו מתאר את אותם הפרמטרים אז בוא נוסיף קו מתאר שחור נשים אותו פה מאחורה עכשיו אם נעשה לו עובר ממש גדול בסופו של דבר אתם תראו שהוא יתחיל להופיע חשוב שהצורה תהיה מסומנת תמיד תשימו לב כי אני בעצמי עכשיו פספסתי אז בואו נתחיל להגדיל את זה בסופו של דבר אתם תראו שזה פשוט יוצא כעיגול אם אני רוצה שזה יצא כזיגזג אז אני צריך לתת לו את אותם האפקטים אז בואו נעשה ככה אפקט אפעיל עליו זיגזג בואו נוודא שזה אותם מספרים אז בפיל אני עשיתי שתי מילימטר ועשר סגמנטים אז גם נעשה פה, שתים מטר 10, נייס nice. ובוא נעשה את טיפה דקיק יותר יוצא לי מין שמש במקרה הזה אני חושב שזה לא יצא בדיוק כפי שתיארתי אז יש לי הרגשה שאם אני פשוט אשכפל את הפיל פשוט שכפול לחוץ פעל פלוס בוא נעשה אותו שחור וטיפה נגדיל את האופסט כן, לא מוסיף תוצאה טובה יותר תאורטית גם הזגזג עם הקו ניתן צריך לעבוד אבל כנראה שטעיתי, סורי אז זה הרעיון, וכמובן שאתם יכולים להמשיך להתפרע ולהוסיף לזה עוד ועוד ועוד דברים, אבל מה שמגניב שאפשר לשמור זה כסטייל פה, ועכשיו כל פעם שאני אצור איזושהי צורה או כל דבר חדש, סתם נעשה פה איזה סמוכתא, כשאני אסמן אותם ואני נכנס פה על הסטייל הם כולם יקבלו בדיוק את אותו הסגנון, עכשיו כמו שאתם אומרים זה לא עובד על כל צורה, נגיד על הריבוע הזה היה קצת מוזר ועל הסמוכתא הזאת זה היה קצת מוזר, אבל זה נחמד שזה שמור, ותמיד יהיה לי את הדבר הזה בשלוף ואני תמיד טיפ נוסף על הדרך, יש פונקציה שאני משתמש בה כל פעם בחלוני טרנספורר שאתה פקודה של סקיילס, צ'רוקס ונד אפקט אז תשימו לב שאם היא פעילה ואגב אפשר לשנות אותה רק אם יש איזשהו אובייקט מסומן במצב אחר היא לא פעילה אז כאשר פעילה כאשר תגדילו או תקטינו צורה זה אפקט משנה את הגודל שלו אם זה לא מסומן והפעלתם אפקט כלשהו אז כשתעשו גדלה רוב קטנה האפקט לא יתרענן, הוא לא יתחדש והוא לא ינסה למתוח את עצמו אז פשוט תשימו לב אני כל הזמן מחב� יש עוד שפע יישומים אפשריים לחלונית אפיריאנס אבל זה היה ככה טעימה וכמה דברים פרקטיים לפי דעתי שיכולים לעזור בעבודה השותפת. קחו בחשבון שבאינדיזן אין את הבעיה הזאת שכאשר אתם מקלידים טקסט ואתם מתחילים להוסיף לו קו מתאר שהוא עולה על הפונט כי באינדי אפשר באמת לשנות את הכיוון של הטקסט אז של הקו מתאר אבל באילוסטרטור זה רק עם הטריק שאני ראיתי. מקווה שנהנתם, תשאירו תגובה, תפרגעי לו בלייק, טרווי -like. הסרטון הבא, peace and love